היי, שלום לכולכם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני שמח להכין מתכון של ניקי בית, מתכון של כדורי בשר ואורז ברוטב משגע. בואו מיד ונצא לדרך. אוקיי, אנחנו מתחילים. לתוך סיר לא גדול אני שופך כ-3 כפות שמן קנולה, מדליק את הלהבה ומוסיף כוס של אורז ומערבב היטב. כך כף עץ, מערבב ככה שכל האורז יהיה עם שמן מצופה. נוסיף גם חצי כפית של מלח. מישהו העיר לי שאני אומר כאילו יותר מדי שיוכים, אז חצי כפית מלח, לא צריך של, צודק. נמשיך להרבב, בינתיים אני מרתיח גם מים. ואני מוסיף 3 כוסות, לא של, 3 כוסות מים. אחת, שתיים, 3, נוסיף אפילו עוד קצת, עוד חצי כוס ליתר ביטחון. מביא לרתיחה. והנה הוא כבר רותח, אני מנמיך את הלהבה, מכסה ומשאיר ככה במשך 45 דקות. אופס רבותיי, ניקי בית בישלה עם אורז מלא ולכן היא בישלה 45 דקות, עכשיו ירד לי הסימון. כמובן שעם אורז רגיל לא צריך כל כך הרבה זמן, מספיק 20 דקות, אז אני מכבד את הלהבה לאחר כ-20 דקות ומשאיר את זה עם מכסה סגור כרבע שעה, אוקיי? אז שימו לב, לא יותר מ-20 דקות בישול. אני רגיל שבאמת זה ככה, אמרתי אולי יש פה משהו שונה, אבל אז שמתי לב שהיא הכינה את המתכון עם אורז מלא. עוד האורז נח לו כאן בצד, אני לוקח מחבת ושם בה 2 כפות שמן, כמובן נחמם אותו. בינתיים אני חותך בצל בינוני, מקצץ אותו דק. אחר שהשמן יתחמם אני מוסיף אליו את הבצל הקצוץ ואני מתגן עד הזווה הקלה. אחר שהבצל הזיב אני מכבה את הלהבה ונותן לו להתקרר מעט. עכשיו לוקח קערה עמוקה ומגרד בתוכה גזר אחד שקילפתי אותו. אחר שסיימתי עם הגזר, מוסיף חצי קילו של בשר טחון, בשר בקר טחון, פורר אותו קצת, בינתיים. מוסיף את הבצל שטיגנתי, כבר הספיק קצת להתקרר. מוסיף את האורז, מוסיף
איזה נפח אורז תופס. אתה רואה כוס אחת של אורז, אתה אומר מה זה כלום. תראו כמה יוצא מזה. נערבב קצת. ניתן לזה טיפ טיפה להתקרר. כי אני הולך להוסיף ביצה, שלא תתחיל להתבשל פה. זהו, נחכה קצת. לא יודע איך אתם, אבל אני תמיד נוהג שיש לי קצת זמן, שוטף כלים, וככה לא מצטברים כלים בבת אחת, שזה מדכא להתחיל לשטוף אותם, וגם אוויר את הזמן. טוב, נחזור לענייננו, אני מוסיף גם ביצה אחת. בואו נראה מה עוד. כף אחת של אבקת מרק. אוקיי, כפית פפריקה מתוקה. יש לנו כאן. שלא מצוין כמה, אני שם בערך באמצע. זאת אומרת, מבחינת כפית שטוחה או תפוחה. מה עוד? חצי כפית אבקת סודה לשתייה. פלפל שחור גרוס. גם קצת. תן איזה חופן כזה. במלח אפשר לטעום על קצה הזרת ולראות אם צריך להוסיף, אני לא אוסיף הפעם. בואו נראה ששמנו הכל. כן, אז אנחנו רק מערבבים. ערבבו טוב טוב טוב. זהו. עכשיו אני אצור כדורים מידיים לחות. פשוט אצור קציצות. אסדר אותם כאן יפה. את הגודל אתם תחליטו בעצמכם איזה גודל אתם רוצים. תרטיבו כל הזמן את הידיים על מנת שהמרכיבים, התערובת לא תדבק לכם. ככה אני עושה עם כל הכמות, יותר קציצות, מקרר אותם במשך שעה. אוקיי, קחו בחשבון שיוצאות ממש הרבה קציצות, זו רק הנגלה השנייה, יוצאות איזה 40 קציצות לפחות. אז כמו שאמרתי, אני מכניס אותם לקירור של שעה. אוקיי, בעוד הקציצות בקירור, אני מכין את הרוטב. צק לתוך מחבת רחבה 2-3 כפות שמן. מחמם אותו. קצצתי גם בצל אחד לחצאי טבעות. אחר שהשמן יתחמם אני מוסיף אליו את הבצל שקצצתי ואני מטגן אותו עד הזרה. ובשלב הזה של הכנת הרוטב יש שתי אפשרויות למעשה. אתם זוכרים, הקציצות נמצאות כרגע בקירור. אפשר לתגן אותם לפני שמכניסים אותם לרוטב, תגן אותם כמו שהם מתגנים קציצות משני הצדדים עד שמשכימות, ורק אז להכניס אותם לרוטב. יש כאלה שמעדיפים את האופציה הזאת. יש אפשרות להכניס אותם ישירות לרוטב,
אז הם יהיו פחות, אולי פחות קרנצ'יות, אבל תקצרו את ההליך של הבישול. אוקיי? אז כל אחד מה שהוא רוצה, אני אכניס אותם ישירות אל הרוטב. בצל עיזים, אני מוסיף אליו עכשיו קופסה אחת של רסק עגבניות קטן של 100 גרם, כזאת. אפשר להנמיך את הלהבה בשלב הזה. מוסיף 3 כוסות מים, אני מעדיף מים רותחים. יש הרבה קציצות, צריך הרבה רוטב. עכשיו בנוסף אנחנו מוסיפים ככה, כפית אחת של סוכר, כפית של פפריקה מתוקה, חצי כפית של כורכום, חצי כפית כמון, כף אחת של אבקת מרק, ופלפל שחור גרוס, משהו כמו רבע כפית, כל עניין של טעמים. בואו נערבב קצת. נתן לו להתבשל ככה 2-3 דקות. הלהבה בינונית. לאחר 2-3 דקות אני מוסיף את הקציצות שהוצאתי מהמקרר, שם אותם צמוד אחת לשנייה, כולם ייכנסו. ככה אני עושה עם כולן. אוקיי, הכנסתי את כל הקציצות. הרוטב אמור להגיע כדי 2/3 מגוון, פחות או יותר, ואתם רואים, לא הצלחתי להכניס את כולם בשכבה אחת. אז מה שאני עושה מדי פעם, במנת שכולם יספגו את הרוטב, מדי פעם מנער ככה קלות, ובסך הכל זה אמור להתבשל כ-25 דקות. אוקיי, לאחר כ-25 דקות אפשר לחבות את הלהבה, הקציצות מוכנות. מה שנוכחתי, ותשימו לב לזה בעצמכם, שמאוד חשוב לקרר אותם שעה שלמה לפחות, על מנת שהם יתייצבו, כי כשהכנתי אותם הם היו די חמימות כאלה מהאורז, כן? שלא לגמרי התקרר, וכתוצאה מזה חלק מהם התפרקו לי, אז כנראה שזאת הסיבה. אז תקפידו על הקירור המלא במשך כשעה. זהו, תודה רבה לניקי בית על המתכון, כדורי בשר ואורז מלא ברוטב עגבניות משגע. תודה רבה לכם על הצפייה, ולהשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.